משהו טוב קרה לזמרת הביישנית בעלת הקול הנדיר לזהבה בן. אחרי שהקריירה שלה ידעה עליות והרבה מורדות, בן המופנמת נחשפה ונפתחה בתוכנית ריאליטי, מה שעשה לה נדמה רק טוב. קצת מפתיע, אבל למרות הקריירה ארוכת השנים שלה, רק עכשיו, לראשונה, יוצאת למסע הופעות. זה לא לה לה לנד, זו המציאות. הכתבה של יונתן ריגר. זהבה בן, תמיד תמונה. לא, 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 אין פה זהבה, אין פה זהבה. זהבה, אני עושה תמונה איתך בתוך החנות אבל. אין בעיה. יאללה, יאללה, תמונה. גם היה מספר אחד, ידע לך. מספר אחד. לעזרת השם, שבורא העולם שומע, וייתן לה הצלחה יותר ממה שהיה לה הצלחה בהתחלה. זה עולם של עליות, ירידות, אבל אני תמיד יודעת מתי. בדיוק. למרי. בכלל, להכל, הרבה רגוע. ברוך השם שתבח הבורא, רק המרוקאים יודעים את זה. אנחנו לא עצבנים, פשוט מעצבנים אותנו. רציתי שתהיה לי מלך אמיתי. הכללי, איפה שאנחנו הולכים, זה כמו הסנהדרין בשכונה ד'. ניסים, תתחיל לרגע המפה שלך משכונה ד' בבאר שבע. לפני שהתחלתי את הקריירה, היה לי נורא קשה. הייתי נוסעת מבאר שבע באוטובוס בשביל להגיע לתל אביב, בשביל ללכת להופעה לצפון. והייתי מחכה אחרי הופעה, הייתי מסיימת ב5-6 לפנות בוקר, מחכה לאוטובוס בשביל לחזור בחזרה לבאר שבע. איפה היית ישנה? שלי, לא הייתי ישנה, פשוט הייתי חוזרת הביתה ורק אחר כך הייתי ישנה. כל הזמן אמא שלי אמרה לי, מה את צריכה את זה? כאילו, תחזרי הביתה, את לא צריכה את זה. מה עשית את זה, ארלם? מותק, אני גדלתי שם, אנשים מפחדים לצאת שם אחרי 10 בלילה. תעצור את האוטו, אני רוצה לרדת, תעצור את האוטו, אני לא רוצה לנסוע איתך. לא, אני רוצה לרדת, לא רוצה. הלו, מה קורה? תביא אותה, תביא. זהבה. ביי. וואלק, אני הייתי ישנה ברחובות, בחוף הים הייתי ישנה, אפילו בית לא היה לי. אף אחד לא יודע את הסיפור שלי באמת, האמיתי. אבל אני סבלתי הרבה עד שהצלחתי. ואני יודעת מה זה השכונות האלה, ואני גדלתי בהם, ואני יודעת מה זה כל הסבל הזה. תוך כדי הבכי שבכיתי, נזכרתי באמא שלי ומה שאמרה לי, כאילו, כדי לוותר ולחזור, ולא ויתרתי, נלחמתי. אתה יודע, כולה הייתי בת 18, לבוא לעיר כזו גדולה, אתה לא מכיר אף אחד בתור ילדה. זה כמו לשים כבשה בתוך גור של אריות. זה לא פשוט. זה להתמודד, זה להילחם, אבל הצלחתי. הכבשה הצליחה. הכבשה הצליחה. כי אין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. בשנה האחרונה גילתה זהבה בן שלהיות זמרת ענקית עם קול נדיר זה כבר לא מספיק כדי לשרוד בתעשיית המוזיקה. במהלך 25 שנות קריירה שבהן ידעה שיאים ותאומות, זהבה בן הביישנית והמאופקת הבינה ששילמה מחיר על היותה מרוחקת ולא נגישה לקהל הרחב. בצעד יוצא דופן היא החליטה להיפרד מבנה לחודש ימים ולטוס ללוס אנג'לס לצילומי תוכנית הריאליטי חי בלה לה לנד. דווקא שם מול המצלמות זהבה נפתחה בפעם הראשונה והקהל חיבק אותה. זאת זמרת, אמא השנה. רגע השיא היה כשההפקה הפתיעה אותה אחרי 3 שבועות והטיסה את בנה לווילה בהוליווד. הלו. זהבה! זהבה! גרגעת אליי? ברור. איפה אתה, מאמי? למה התעקפת? מה? קיתי לאוטובוס. אתה רעב? כן. אתה רוצה שניצל? אני מאושרת, וטוב לי, וכיף לי. קודם כל מהבן שלי. זה הדבר הכי יקר לי בעולם. יא חביב אלבי, מה יהיה איתי עם המצפה בכל השכונה? יבוא. יש בי אמונה, היא תנצח.
מה עם אהבה אמיתית? תראה, אני לא אלך לבחור ואני אתחיל איתו, זה משהו שבא לבד. ראית, התקבל בשוק, כמורה, כולם מתים עלייך אוהבים. גם אני אוהבת, כן. ובסופו של דבר בעצם בודדה. אני לא בודדה, למה להיות לבד זה נכות? לא, אני לא בודדה. זה כיף להיות לבד. היית רוצה להיות בזה? ויש לי את הילד שלי, שהבן שלי רוקד לי בבית, מה, יש יותר מאושרת ממני, זה כיף. אבל לא היית רוצה זוגיות ואהבה אמיתית? כל אחד רוצה זוגיות ואהבה אמיתית, אין אחד שלא רוצה זוגיות ואהבה אמיתית. תשמע, להישאר לבד כל החיים, אני מבטיחה לך שאני לא אשאר לבד כל החיים. אני אוהבת מוצרלה. יאללה, תביא לי קצת. מסביר אותך מהמוצרלה, מה יהיה? בטח ועם החותך. מסביר אותך מהערבים, אמי. הם החיות, לא צריך לריב. אני לא רבה. זה משפחה. דווקא אני זו הכל נשאר במשפחה. אני זו שכל הזמן הסולחת, הטובה. נושא אחד שממשיך להעיב על ההצלחה והאושר של זהבה הוא הסכסוך המתוקשר והבלתי נגמר שלה עם אחותה התאומה אתי לוי. להרגיש את החלום, ללכת על הטוב, רוצה לחיות בסטייל. זהבה או אחותה? זהבה. תודה רבה. תאומות הם לב אחד. הכל בסדר, הכל בסדר. מה? אני רוצה המון רעש והרבה כפיים להזמין את אתי לוי לפה עכשיו! אתה חותך? לא? סלחתי, ואם זה גם אפילו השפלתי את עצמי, אבל אם מהצד השני זה לא הדדי, אז אני מעדיפה להישאר ככה. את ישנה איתנו עכשיו בווילה? כן, כן, יהיה שמח, אל תדאגו. אנחנו יכולים להשלים עכשיו, ואחר כך עוד פעם לא נדבר. אני זו באמת שהשלמתי לזה, אבל אני לא יודעת מה היא, אבל זה כאילו אני יותר מדי מרודת הראש, ואני יותר מדי סולחת, וזה כבר הגיע למצב שכאילו כמה אתה יכול להיות טוב. זה קינה? אז לא חושבת, לא יודעת. אני לא יודעת מה זה. אין לי מושג, אני לא יודעת איך להסביר את זה. אני לא יודעת בכלל למה אנחנו לא מדברים בכלל. פתאום היא נעלמת, או שהיא פתאום מנתקת את הטלפון. אני לא יודעת באמת למה, כאילו... מה, פתאום היא לא מדברת איתך? יש מקרים שפתאום היא לא מדברת איתי. כמו כתיבה שחורה עוטפת. טיפת מזל, אלבומה הראשון של זהבה בן, יצא בסוף שנות ה-80. למרות ההצלחות הגדולות שלה, רק בימים אלה, לראשונה במהלך הקריירה, זהבה מעזה לפתוח קופה. אחרי קרוב ל50 אלבומים, סיבוב ההופעות הנוכחי שלה, חיים שלי, הוא הפעם הראשונה שבה קהל יכול לרכוש כרטיסים להופעות שלה, בניגוד לאירועים הסגורים בעבר. אני למדתי עברית מהשרים, וזה יצא מהכלל. תודה רבה. היא הנשמה שלי. ואולי הצעד הזה מעיד יותר מכל על השינוי הגדול שעובר על זהבה בן. תמיד הסיוט הזה שאומנים חווים שאולי לא יגיע קהל ואולי לא יקנו כרטיסים. כן, זה מפריש באיזשהו שלב שזה קצת מפחיד, אבל אני, תודה לכולם אוהבים אותי, אני אוהבת את כולם, ואני באמת רוצה שיבואו ויהיה להם מה זה כיף ומה זה ייהנו, חבל על הזמן. כן, ידיעת ספורט לקראת סיום.